אדוני, רגע לפני שאתה חוצה את הכדור הזה, יש לי משהו לספר לך. לשבור טבליות הוא לא דבר בטוח. ישנם שני סוגים של טבליות, אלו המותרים לשבירה ואלו שאסורים. קיימות מספר סיבות לאיסור שבירת הכדורים. סיבה אחת יכולה להיות הציפוי המיוחד שמבטיח את התמוססות הכדור במקום הנכון במערכת העיכול. פגיעה בציפוי זה עלולה להוביל לספיגה לא אופטימלית. סיבה נוספת היא טבליות בשחרור איטי או מושהה. הכוונה היא לטבליות בעלות מבנה משוכלל המאפשר שחרור ממושך ומבוקר של החומר הפעיל. לכן, שבירה של טבליות מסוג זה מובילה לשחרור מהיר ולא מבוקר של החומר הפעיל, דבר שעשוי להוביל למינון יתר. לעומתם, הכדורים הניתנים לחצייה הינם ללא מבנה ייחודי ומאופיינים בדרך כלל בפס חצייה. חשוב לזכור כי בכל מקרה יש להתייעץ עם רוקח בטרם חציית כדורים. והי, בכל שבירה של כדור תשתמש בבקשה בחוצה כדורים.